אני חושב שכל אדם אוהב חיים. אבל יהודי אוהב באופן יהודי חיים. וזה יותר אהבת חיים. באשר מאוד קרוב לו אויב החיים. בדרך אפשר לרצוח אותם, אפשר להרוס את תרבותם, אפשר להרוס את עריהם, אפשר להרוס את אלוהיהם. יצחק טבנקי נולד ב-1887 ברוסיה הצריסטית. גם באותה תקופה ביקש הדור הצעיר לתקן את העולם. טבנקי הצטרף מנעוריו לתנועה המהפכנית, אף ישב במאסר כשותף לפעולה הבלתי לגלית של פועלי ציון בוורשה. טבנקי היה מן הבולטים שבחוגי הנוער, אשר הרימו כבר אז את דגל הציונות הסוציאליסטית וההגנה העצמית ברחוב היהודי. הם יצאו נגד גל ההתבוללות שסחף אלפי צעירים יהודים באמונה עיוורת, כי למען המהפכה העולמית עליהם לוותר על המשך קיומו של העם היהודי. שום תורה לא הייתה ראויה בעיניו, אם היא איננה עונה תשובה, לזכותם של היהודים להתקיים. בין שתי מלחמות עולם נתבדו כל אשליות הנוער היהודי לחיי שוויון בגולה. שליחים מהארץ ארגנו רבבות בחלוץ לעלייה ולחיי עבודה בארץ ישראל. זה היה ספטמבר 38. אינני יודעת אם העולם חי כבר עם ההרגשה של מלחמה מתקרבת. היהודים בפולין ודאי לא חיו עם הרגשת שואה מתקרבת. וטבנקין אז דיבר על השואה המתקרבת לעם היהודי, ועל האמצעים שצריך לאחוז למען להוציא מה שיותר יהודים לארץ, וכמובן קודם כל את הנוער היהודי. הוא ביאן זה ראה את השואה לפני שהתקיימה, חשש ממנה, לדאבוננו זה התקיים, והוא לחץ שבאופן אקטיבי, לא רק סטיחי, זה מושגים אולי שקשה להגיד אותם הרגל אחת, אבל יהודים חשבו שבאופן סטיחי יעלו לארץ, יגרשו את המקומות אחרים, איכשהו הם יעלו. הוא אמר, צריך להילחם לזה, יהודים צריכים להילחם, לבוא לארץ, להילחם, להתיישב בארץ הזו, אין להם מקום אחר מלבד בארץ הזו. אבל זה הוא לחם. יצא לפולין, לוורשה הרוסה, לאושוויץ, למחנות שארית הפליטה בגרמניה. והיה לי חשוב מאוד לדעת האם הוא מאמין בעצמות היבשות. הוא היה היחידי אשר האמין אמונה עמוקה שהגזע הזה עוד יחיה ועוד יבנה ועוד מסוגל להקים לו בית, ושיהיו להם ילדים, ויהיו להם יישובים, ותהיינה להם שמחות. אם היהודים יכולים להציל את עצמם על ידי עלייה ולעלות יהודים, הם צריכים לפעול ולאנש את יכולתם, ואחרים יתחשבו בזה או לא יתחשבו בזה. אם הם לא מנצלים את יכולתם, הם לא פעילים, איש לא יעשה להם את זה במקומם. היה זמנים שאנשים חשבו שהם על ידי טובות מהבריטים יקבלו, או טובות מהגרמנים והטורקים קודם, ואחר כך מהבריטים, ואחר כך מהאמריקאים, ואחר כך יכול להיות שאפילו מיהודים גבירים יקבלו, והוא חשב שיהודים צריכים לקחת בכוחות עצמם. ערב מלחמת העולם השנייה, עם עליית הפשיזם והסכנה לחייהם של המוני היהודים, הפכו שליחי הארץ למדריכי ההגנה במאות קיבוצי ההכשרה של החלוץ ובתאי תנועות הנוער. עם ניסיונה של ממשלת אנגליה לקנות את אהדת הערבים במחיר הפקרת היהודים וסגירת הארץ בפני עלייה חוקית, ארגנו שליחי הארץ ופעילי החלוץ והנוער את ההעפלה, שהייתה דרך ההצלה היחידה שנותרה ערב השואה. איש העלייה השנייה ראה את מבחנו האישי ביכולתו להגשים את הרעיונות אשר בהם דגל. אישים כמו ברנר, גורדון, טרומפלדור וטבנקין עלו ארצה, יצאו לעבודה, השתתפו בשמירה, התארגנו בחבורות ובקבוצות לחיי שיתוף ושוויון, וכדי להרחיב את גבולות ההתיישבות היהודית בארץ. אנחנו הכרח של הארץ הזאת, באשר היא תנאי קיומנו. באשר אנחנו נולדנו בה, באשר רק לנו היא נהנית. לא מפני סיבות מיסטיות, מסיבה פשוטה,
אם אני בא ואין לי מקום אחר, אז אני אעשה במקום הזה הכל מה שאפשרי בו. אבל הבעיה היא של עם מפוזר בין הגויים במשך 1800 שנה, וששינה את צורכי חייו ואת אופיו בהתאם לגלויות, יכול להתאחד מחדש לעם, לעשות רנסנסה תרבותית וחברתית, רק באותה הארץ שבו הוא יתהווה לעם. ואני ראיתי עד כמה האיש היה מתוח ודבוק בעניין הזה של כל רמז למסורת וליישוב יהודי ממושך בארץ ישראל. אחר כך בשיחה הוא אומר, אתה חושב שאנחנו כל כך קל, כאשר עוד היינו בגלות לפני שעלינו לארץ, תיארנו לנו את ארץ ישראל, איך נקים את הארץ הזאת? כבר אז היו בינינו ויכוחים על הדמות והאופי של הארץ. למשל, הוא אומר, ביני ובין בורחוב. בורחוב תיאר לו את ארץ ישראל בדמיונו כדוגמת שוויץ. המדע היהודי, החוכמה היהודית, הכישרון היהודי, מכניקה, ארץ קטנה, בלי משאבים פנימיים של חומרי גלם, בדרך שוויץ. כך נקים את המדינה ונרכז בה מיליונים. אני אומר, טבנקין, ראיתי דמות אחרת של ארץ ישראל. אני ראיתי את הולנד. אלה שכבשו את הים והפכו אותה לאדמה, ויצרו חקלאות על רמה גבוהה. אני ראיתי לפני ארץ חקלאית, לא שעונים, לא מכניקה, לא מלאכה יהודית מחוכמת, אלא עיקרים, כישרון להפוך, הם הפכו ים. אנחנו נהפוך שממה. אנשי העלייה השנייה התחילו כסחירים אצל עיקרי המושבות. גם בחוות הלאומיות עבדו כסחירים תחת הנהלת הפקידות. רק לאחר כישלונן של העיקרות ושל הפקידות נוסדה ב-1911 קבוצת גניה, וב-1913 הפכה חוות כנרת גם היא לקבוצה. זו הייתה ראשיתה של התנועה הקיבוצית בישראל. תנאי יישובה של ארץ ישראל, משימות חלוציות בכלכלה ובביטחון ואידיאלים חברתיים ואנושיים משמשים מאז ועד היום מקור להיווצרותם ולקיומם של מאות הקיבוצים. הקיבוץ הוא כוח שהוא מקשים הודות לזה שהיחד בעל מרות, אבל כל רגע כל חבר יכול לעזוב את הקיבוץ. הוא ברצונו יוצר את שלטון הקיבוץ. אבל הקיבוץ הוא צורת יחסי אדם, שביחסים האלה האדם חי את כל חייו. את העבודה ואת המשפחה ואת החיים ואת המוות ואת המלחמה ואת האומה. אמנם כל דבר כזה הוא חי אחרת מאשר בלי הקיבוץ. זה דבר מה נוסף, כמו שיש דבר מה גבוה במשפחה, יש דבר מה גבוה במשפחה. יש יחסי מין שאין להם משפחה. יש בצמחים ובחיות, יש יחסי מין בלי משפחה. או מעט מאוד משפחה. אדם יש לו משפחה. ככה בקיבוץ יש איזו צורת יחסים יותר גבוהה. אני חי בו כל יומיי בארץ, וזה חיוני, וזה עם החיים מתפתח, ואין לי שום ספק. בעתידו, אפילו על הירח, לו היו אלה שעולו על הירח, חברי קיבוץ, זה לא היה מפריע להם, אלא היה משתלב לחייהם. אני גם מאמין שיש ערך רב בזה שאנחנו מטיילים בין כוכבים. אני מקווה שזה התחלה של טיול בין כוכבים. הקומונה היא בעצם נוצרה מהקושי שבכיבוש עבודה. זה הביא לשיתוף ולחיים משותפים. החיים המשותפים הביאו להתיישבות. ההתיישבות הפכה את הקומונה לעניין של קבע, לעניין של ראיית העתיד, של ראיית המשפחה וילדים ודורות. זה הביא לעניין של רעיון יותר כולל, שהקומונה מוכרחה להיות רעיון יותר כולל כלפי העתיד. היא מוכרחה להקיף את כל הבעיות, אפילו בעיות שעוד אינן עומדות על הפרק. ואותו החלק בקבוצה ובקומונה הישראלית שראה את הקומונה כדרך
שהיא צריכה להתכוון אל העתיד, והיא צריכה להתכוון אל פתרון הבעיות הללו, והיא צריכה להיות הכלי המגובש ביותר למהפכה העברית, היה יצחק טבנקין שהוציא את הקבוצה הארץ ישראלית מבדידותה, ממוגבלותה, נתן לה מעוף, נתן לה אידאה, נתן לה אופקים היסטוריים, ורקם את הרעיון של ארגון ארצי של קבוצות שהוא תנועה. ב-1932 התחוללה בעמק הירדן תפיסה מעניינת מאוד, תפיסת השיתוף הבין קבוצתי. מטרתו הייתה, מטרת השיתוף הייתה להגיע לתכנון משותף של המשק של עמק הירדן, וקיום הקיום היסוד של הקבוצתי ביחסים שבין הקבוצות השונות. היינו למעשה מעין ייחוד משקי חברתי של קבוצות וקיבוצי עמק הירדן. הצעירים יותר התנגדו, גורדוניה הביאה את התנגדותה לרעיון הזה, בין הוותיקים הייתה מחלוקת. טבנקין נאם נאום גדול וביסס את הערך ואת הצורך בהקמת היצור הזה של משק משותף של כמה וכמה קיבוצים, כי זה יהיה המבחן האמיתי של התנועה הקיבוצית, אם היא תוכל לחרוג ממסגרת של שיתוף בנקודה אחת למסגרת של שיתוף יותר רחב. אבל טבנקין היה יהודי אשר ידע היטב את השוני, אבל גם למצות את המשותף מתוך ידיעת השוני. והוא, כאשר התאחדנו, הוא אמר, דו לכם, אתם חושבים על עצמאות לאורך ימים, ואני רואה באיכות בינינו דרך לליכות ולאיכות כולל. הוא לא הסתיר את זה. כאשר רק הושיט יד, ואני מאוד קיבלתי את הדבר הזה. הקיבוץ איננו רק כלי להגשמה, אלא הוא בעצם מטרת ההגשמה. זה עצם האלמנטים של הגשמת הציונות הסוציאליסטית. ומפני זה יש לקיבוץ באופן אובייקטיבי תפקיד מחנך ותפקיד מדריך בתנועת הפועלים כולה. הוא ראה את המאבק המקצועי להעלאת רמת חייו ושכרו ומעמדו של עובד השכיר, תנאי בל יבוא לקיומה של ההתיישבות העובדת ולקיומו של המשק העצמי של העובדים. וכמובן, שהוא נשא איתו את המשנה המקורית של אחדות עבודה כלפי ההסתדרות. כלומר, ההסתדרות עדיפה וקודמת למפלגות, ובעצם מקפלת בתוכה את המפלגות, ואיננה תלויה בהם, ולא מקבלת את הנחיותיה ואורותיה מן המפלגות, אלא היא עומדת ברשות עצמה באמת כהייצוג המעמדי הכולל של כלל העובדים במדינה. אבל אם היה פעם איזה מושג של חברה סגורה שיכולה לפעול ולהגשים את דרכה ללא התחשבות עם המתרחי סביבה, ואת שהיא יכולה לייצר מתוכה אנרגיות רעיוניות ומוסריות אשר בונות חומה סביבה והחוץ, הרי זה היה במושגיו עניין ההסתדרות. אנחנו יצרנו חברה בארץ? לא! על ידי שלטון, אלא למרות השלטון. בניגוד לשלטון, בניגוד לשלטון הטורקי, ובניגוד לשלטון המנדטורי, ובניגוד לשלטונות של הארצות שמהם באנו. הוא הבין שבסיטואציה ההיסטורית הזאת צפויה סכנת השמדה לעם ישראל, ואם לא יוכל להגן על עצמו, בכוחות עצמו. ולכן שיקה בתקופת מלחמת העולם השנייה את מיטב השפעתו הציבורית הגדולה על מנת להקים ולקיים כוח צבאי עצמאי. הדבר השני שטבנקין דיבר עליו זה על הגנה. על הגנת חיי יהודים.
והדברים האלה שלו ליוו אותנו עד המפנה האכזרי ביותר, 1941, כי שלא המסורת היהודית, לא ההיסטוריה היהודית, לא ההגנה, לא יכלו לתת לנו יותר דוגמאות איך לקיים את החיים ואיך לעמוד על החיים. כל מה שההיסטוריה היהודית נתנה לנו, זה היה נגד פרעות, פוגרומים, לא נגד אושוויץ. אבל בעקבות החינוך הזה שקיבלנו מטבנקין, הלכנו למרד. והוא ביסודו של דבר היה איש מלחמה. והוא ראה את המציאות היהודית כמציאות של מלחמה. מלחמה שבה אנשים מאבדים את חייהם, ובה אנשים נהרגים, ובה מושמד עמל כפיהם ורכושם על כל מה שיש בזה. והוא ראה את התקופה שלנו כמלחמה של היהודים על קיומה. הנה אני בארץ 56 שנה. מיום ראשון שבאתי לארץ הייתה... היה לחיות בארץ מאוד שמח. מאוד בעל ערך, מאוד מעשיר, הוא מאוד מסוכן. תמיד היה מסוכן. לנוכח המאורעות הערביים, בימי גזרות האנגלים ובסכנת הפלישה הנאצית, היה נאלץ המפעל הציוני והיישוב למצוא דרכי התגוננות בלתי שגרתיות. בראשית דרכו בארץ, בימי השומר והגנת תל חי, העמיד טבנקין למופת את איש הקיבוץ שהוא איש התיישבות וביטחון, שוחר צדק ושלום. הצרכים של האנגלים הביאו אותם לידי זה שיתנו לנו את השאנס להקים יחידות מגויסות שלנו. וקמו יחידות בשביל פלישה לסוריה נגד הצבא של וישי. ככה קם הפלמ"ח. אבל אחר כך הוא עמד בשעת מבחן. הוא יותר לא יכול היה להתקיים, מפני שעל בסיס הקיום המקובל של צבא, על בסיס של תורה צבאית, לא יכול היה להתקיים, לא היה תקציב לקיים אותו, לא היו אמצעים. ואז הוא סטה מכל תורה קיימת. הוא הציע שהוא יתקיים על בסיס המשקים כפי שהם, משום שזה היש שיש לנו. אמרתי, טבנקין, על מה אתה סך? איך אפשר לחלקל 60-70 אלף איש מגויסים? איך אפשר לחלקל 10,000 איש מגויסים? הוא אומר, אפשר. כל שני אנשים במשק החקלאי הקיבוצי יכולים לחלקל לוחם מגויס אחד, אשר גם הוא יעבוד בחלקו. אם יש ערך לכל מה שעשינו בארץ עד כה, זה אם המשק ישמש בסיס לחיל מגויס. לפי דעתי זו הייתה החלטה היסטורית, כי בלי החלטה זאת ספק אם היה קיים הפלמ"ח. ואני סבור באופן אובייקטיבי, אם אני מסוגל לכך, שבלי הפלמ"ח תמונת מלחמת השחרור הייתה אחרת. טבנקין, שלא היה חייל מקצועי, הבין באופן יסודי את חשיבות הכוח. בפלמ"ח הוא ראה את התגלמות החלום הזה. גם צבא מגויס, גם צבא מאומן כהלכה, ובכל זאת בפיקוד יהודי בלבד. מימי מאורעות 1936 ועד לסיום מלחמת השחרור, נידון דור צעיר לחיות את 10 שנות נעוריו במלחמה. טבנקין האמין בכוחם של ערכי שוויון ושל צמידות להתיישבות להציל את הלוחם היהודי מהסתאבות מיליטריסטית. מקובל בהגנה שומרים על המקום בתוך הגדר. טענתי לצאת לקראתם. צריך ללכת לקראת המקום שממנו מתנפלים. צריך לשבת לא רק במקום, צריך להגן לא רק כאנשי מקום. צריך להיות, מזה התחילה פלמ"ח. עמדתי, אני התחלתי מביקורת ההגנה העצמית שלנו. ביקורת הקיבוץ. שהוא יטפל בהגנה עצמית שנשמרת במקום. מזה זה התחיל.
גם עכשיו אני בטוח ש... בזה שאנחנו נשלוט צבאית על הארץ כולה, אז... אם לא יהיה גם ממש מגע עם הטבע, עם המקום, עם כל התקדמות, אז גם הכוח הצבאי הזה הוא יהיה מפוקפק. הוא זקוק יהיה להיות פי כמה, הוא יעורר התנגדות גדולה. הוא היה נתון לחרדה של עקירה. הוא היה נוהג לומר שהעם הזה יש לו פוטנציה של גבורה נשגבה, עם אפשרות של פסיכוזה של מורח לב. עמדתו, גם כאשר לא הייתה, לא הסכמתי לו, היה בזה איזה דבר שהכריח לחשוב ולחשוב ולחשוב מחדש לעשות ביקורת עצמית. כשהוא דיבר על, ודיבר לעתים קרובות במוסדות המפלגה בשנים האחרונות, ועמד על אחת הבעיות הקשורות עם שלמות הארץ בעד או נגד, זו הבעיה הדמוגרפית. לא צריכה להוסיף מילה מה הייתה דעתו של טבנקין, מה מילה את כל אישיותו בעניין עבודה עצמית, עבודה עברית, שהארץ תיבנה ותתקיים ותתפתח על ידי עבודת יהודים. ואיך הוא פתר את השאלה הזאת, מה הייתה תשובתו? עליית המונים. יש בעיה כזאת, אבל היא תתבטא ויבוא איזון, ולא תהיה לנו סכנה של רוב מובלט ובטוח של יהודים בארץ, באשר המונים יבואו. הוא אדם כשהוא אחראי. אם הוא לא אחראי, אם הוא לא את מה שהוא, אם הוא לא מנצל את מה שהוא יכול, אם הוא לא משתתף, אם הוא לא מכריע, הוא לא אדם. אין ספק שהאדם, הדבר הטוב, היפה, הרצוי לו, המעלה, הנותן טעם אנושי לעולם, לעולם האובייקטיבי, לטבע, לעצמו, לגופו, לאהבתו, הוא מימוש, הגשמה של אידאה אנושית. איזו אידאה שיש לאדם, שהיא הרצוי לו, היפה בעיניו, הטוב בעיניו, לממש אותו. ומפני זה, לממש, זה אומר לשלוט. האדם רוצה שלטון בשביל איזה דבר טוב, בשביל איזה דבר יפה, בשביל איזה דבר נכון, בשביל אמת, או בשביל יופי, או בשביל עולם יותר יפה מאשר הקיים, בשביל איזה פנטזיה, בשביל איזה דמיון. הוא רוצה בשביל זה שלטון. השלטון הזה, יש לו כוח של פיתוי. והוא נהיה מטרה, במקום אמצעי, הוא נהיה מטרה. אותו האסון שקרה לאחרים, קרה לנו. היצר של השלטון התגבר עלינו. הולך ומתגבר. וזה טבעי מאוד אצלנו. מפני שאנחנו פחות היינו בשלטון. אנחנו 2,000 שנה לא הייתה לנו מדינה. ואין ברירה. לא הייתה ברירה. אבל אין ברירה. אז חשוב מאוד שכאשר אין ברירה, חשוב שהערך של האדם, ערך חייו דווקא, יהיה בעיניו שכדאי לסכן את החיים בשביל חייו. קם בן אדם שחי
היה חיים ארוכים עם אכזבות, עם הישגים עצומים, ודיבר באותה אמונה, באותו עלה, באותו ביטחון בעתידנו, ואי אפשר לשמוע אותו ואי אפשר אחרי זה לא לחשוב באופן רציני כל אחד לעצמו, אולי בכל זאת.